וישלח יעקב מלאכים לפניו אל עשיו אחיו, ארסה שעיר שדה אדום, ויסב אותם למור. כה תאמרון לאדוני לעשיו, כה אמר עבדך יעקב, עם לבן גרתי ואיחר עד עתה. ויהי לי שור וחמור, שון ועבד ושפחה, ואשלחה להגיד לאדוני, למסוחן בעיניך. וישובו המלאכים אל יעקב לאמור, בנו אל אחיך, אל עשיו, ורם הולך לקראתך, וארבע מאות איש עמו. וירא יעקב מאוד, ויסר לו, ויחס את העם אשר איתו, ואת הסון ואת הבקר, והגמלים לשני מחנות. ויאמר, אם יבוא עשיו אל המחנה אחת והיכהו, והיה המחנה הנשאר לפלטם. ויאמר יעקב, אלוהי אבי אברהם ואלוהי אבי יצחק, אדוני האומר אליי, שוב לארסך ולמולדתך ואתיב עמך. קטונתי מכל החסדים ומכל האמת אשר עשית את עבדך, כי במקלי עברתי את הירדן הזה, ועתה הייתי לשני מחנות. הסילני נא מיד אחי, מיד עשיו, כי ירא אנוכי אותו, פן יבוא והיכני אם על בנים. ואתה אמרת, היטב איטיב עמך, ושמתי את זרעך ככל הים, אשר לא יספר מרוב. וילן שם בלילה ההוא, ויקח מן הבא וידו מנחה לעשיו אחיו, עזים 200 וטיישים 20, רחלים 200 ואלים 20, גמלים מניקות ובניהם 30, פרות 40 ופרים 10, אתונות 20 וירים 10. ויתן ביד עבדיו עדר עדר לבדו, ויאמר אל עבדיו, עברו לפניי ורווח תשימו בין עדר ובין עדר. ויסב את הראשון למור, כבך שירך עשיו אחי, ושלך למור, למי אתה ואנה תלך, ולמי אלה לפניך. ואמרת לעבדך ליעקב, מנחה היא שלוחה לאדוני לעשיו, והנה גם הוא אחרינו. ויסב גם את השני, גם את השלישי, גם
את כל ההולכים אחרי העדרים למור, כדבר הזה תדברו נעשיו במוסעכם אותו, ואמרתם גם הנה עבדך יעקב אחרינו, כי אמר אכפר פניו במנחה ההולכת לפניי, ואחריכן ארא פניו אולי יישא פניי, ותעבור המנחה על פניו, והוא לן בלילה ההוא במחנה. ויקום בלילה ההוא ויקח את שתי נשיו ואת שתי שפחותיו ואת אחד עשר ירדיו, ויעבור את מעבר יבוק, ויקחם ויעבירם את הנחל, ויעבר את אשר לו, ויוותר יעקב לבדו, ויאבק איש עמו עד עלות השחר, וירא כי לא יכול לו, ויגע בכף ירחו, ותיקע כף ירך יעקב בהיאבקו עמו. ויאמר שלחני כי עלה השחר, ויאמר לא אשלחך כי אם ברכתני, ויאמר אליו מה שמך, ויאמר יעקב, ויאמר לו יעקב יאמר עוד שמך כי עם ישראל, כי שרית עם אלוהים ועם אנשים ותוכל. וישאל יעקב ויאמר הגידנה שמך, ויאמר למה זה תשאל לשמי, ויברך אותו שם. ויקרא יעקב שם המקום פניאל, כי ראיתי אלוהים פנים אל פנים, ותנסל נפשי. ויזרח לו השמש כאשר עבר את פנואל, והוא סולייע על ירחו. על כן לא יאכלו בני ישראל את גדעון אשר על כף הירך עד היום הזה, כי נגע בכף ירך יעקב בריד הנשה. ויישא יעקב עיניו וירא, והנה עשיו בא ועמו 400 איש, ויחס את הילדים על לאה ועל רחל ועל שתי השפחות, וישם את השפחות ואת ילדיהן ראשונה ואת לאה וילדיה האחרונים ואת רחל ואת יוסף האחרונים, והוא עבר לפניהם. וישתחו ארסה שבע פעמים עד גשתו עד אחיו. וירוס עשיו לקראתו ויחבקהו, ויפול על סבריו וישקהו ויפקו. ויישא את עיניו וירא את הנשים ואת הילדים, ויאמר מי אלה לך,
ויאמר הילדים אשר חנן אלוהים את עבדך. ותיגשנה השפחות הנה וילדיהן ותשתחווינה, ותיגש גם לאה וילדיה וישתחוו, ואחר ניגש יוסף ורחל וישתחוו. ויאמר מלך כל המחנה הזה אשר פגשתי, ויאמר למסוחן בעיני אדוני, ויאמר עשיו יש לי רב אחי, יהי לך אשר לך. ויאמר יעקב אנא אם נמסתי חן בעיניך, ולקחת מנחתי מידי, כי על כן ראיתי פניך כראות פני אלוהים ותרסני. קח נא את ברכתי אשר הובאת לך, כי חנני אלוהים וכי יש לי חול. ויפסר בו ויקח, ויאמר נסעבן אליך ואליך לנכדיך. ויאמר אליו אדוני יודע כי הילדים רכים והסון והבקר עלות עליי, ותפקום יום אחד ומתו כל הסון. יעבור נא אדוני לפני עבדו, ואני את נהלה לאיתי לרגל המלאכה אשר לפניי, ורגל הילדים עד אשר אבוא אל אדוני שעירה. ויאמר עשיו אסירה נא עמך מן העם אשר איתי. ויאמר למה זה אמסחן בעיני אדוני. וישוב ביום ההוא עשיו לדרכו שעירה, ויעקב נסע סוכותה, ויבן לו בית ולמקנהו עשה סוכות. על כן קרא שם המקום סוכות. ויבוא יעקב שלם עיר שכם אשר בארץ כנען, בבואו מפדן ארם. ויחן את בני העיר, ויקן את חלקת השדה אשר נטע שם אהלו, מיד בני חמור אבי שכם במאה כסיתם. ויסף שם מזבח ויקרא לו אל אלוהי ישראל. ותצא דינה בת לאה אשר ילדה ליעקב לראות בבנות הארץ. ויר אותה שכם בן חמור אחיו נשיא הארץ, ויקח אותה וישכב אותה ויעניה. ותדבק נפשו בדינה בת יעקב, ויאהב את הנערה וידבר על לב הנערה. ויאמר שכם אל חמור אביו למור, קח לי את הילדה הזאת לאישה. ויעקב שמע כי תימן
את דיניו איתו ובניו. היו את מקנהו בשדה, וחריש יעקב עד בואם, וייסה חמור אבי שכם אל יעקב, לדבר איתו, ובני יעקב באו מן השדה כשומעם, ויתעסבו האנשים, וייחר להם מאוד, כי נבלה. עשה וישראל לשכב את בת יעקב, וכן לא יעשה. וידבר חמור איתם למור, שכם בני חשקה נפשו בביתכם, תנונה אותה לא לאישה, והתחתנו אותנו, בנותיכם תיתנו לנו, ואת בנותינו תיקחו לכם, ואיתנו תשבו, והארץ תהיה לפניכם. שבו וסחרוה, והאחזו בה. ויאמר שכם אל אביה ואל אחיה, אמשח חן בעיניכם, ואשר תאמרו אלי אתן. הרבו עליי מאוד מוהר ומתן, ואתנם כאשר תאמרו אלי, ותנו לי את הנערה לאישה. ויענו בני יעקב את שכם ואת חמור אביו, במרמה וידברו אשר תימם את דינה אחותם, ויאמרו עליהם, לא נוכל לעשות הדבר הזה, לתת את אחותנו לאיש אשר לא עוררה, כי חרפה היא לנו. אך בזאת נאות לכם, אם תהיו חמונו, להימול לכם כל זכר, ונתנו את בנותינו לכם, ואת בנותיכם ניקח לנו, וישבנו איתכם, והיינו לעם אחד, ואם לא תשמעו אלינו להימול, ולקחנו את ביתנו והלכנו, ויתבו דבריהם בעיני חמור, ובעיני שכם בן חמור, ולא אחד הנער לעשות הדבר, כי חפץ בבת יעקב, והוא נכבד מכל בית אביו. ויבוא חמור ושכם בנו אל שער עירם, וידברו אל אנשי עירם למור, האנשים האלה שלמים הם איתנו, וישבו בהרס ויסחרו אותה, והארס הנה רחבת ידיים לפניהם, את בנותם ניקח לנו לנשים, ואת בנותינו ניתן להם. אך בזאת יאותו לנו הנשים לשבת איתנו, להיות לעם אחד, בהימול לנו כל זכר, כאשר הם נימולים מקניהם וקניינם וכל בהמתם, הלא לנו הם, אך נאות עליהם, וישבו איתנו, וישמעו אל חמור ואל שכם בנו, כל יושאי שער עירו, וימולו כל זכר, כל יושאי שער עירו, ביום השלישי, בהיותם כואבים,
ויקחו שני בני יעקב, שמעון ולוי, אחי דינה, איש חרבו, ויבואו על העיר בטח, ויארחו כל זכר, ואת חמור, ואת שכם בנו, הרגו לפי חרב, ויקחו את דינה מבית שכם, ויסעו בני יעקב, באו על החלרים, ויבוזו העיר, אשר תמאו אחותם, את סונם ואת בקרם ואת חמוריהם ואת אשר בעיר ואת אשר בשדה לקחו ואת כל חילם ואת כל טפם ואת נשיהם שבו ויבוזו ואת כל אשר בבית ויאמר יעקב אל שמעון ואל לוי עכרתם אותי להבישני ביושב הארץ בקנעני ובפריזי ואני מתי מספר ונאספו עליי והיכוני ונשמדתי אני וביתי ויאמרו אחזונה יעשה את אחותינו ויאמר אלוהים אל יעקב קום עלה בית אל ושב שם ועשה שם מזבח לאל אני ראה אליך בבורחך מפני עשיו אחיך ויאמר יעקב אל ביתו ואל כל אשר עמו הסירו את אלוהי הנכר אשר בתוככם והיטהרו והחליפו סמלותיכם ונקומה ונעלה בית אל ויעשה שם מזבח לאל העוני ביום שרתי ויהי עמדי בדרך אשר הלכתי ויתנו אל יעקב את כל אלוהי הנכר אשר בידם ואת הנזמים אשר באוזניהם ויתמן אותם יעקב תחת האלה אשר עם שכם ויסעו ויהי חיטת אלוהים על הערים אשר סביבותיהם ולא רדפו אחרי בני יעקב ויבוא יעקב לוזה אשר בארץ כנען היא בית אל הוא וכל העם אשר עמו ויבן שם מזבח ויקרא למקום אל בית אל כי שם נגרו אליו האלוהים בבורחו מפני אחיו ותמות דבורה מנקת רבקה ותיקבר מתחת לבית אל תחת האלון ויקרא שמו אלון בחוט וירא אלוהים אל יעקב ועוד בבואו מפדן ארם ויברך אותו ויאמר לו אלוהים שמך יעקב לא יקרא שמך עוד יעקב כי אם ישראל יהיה שמך ויקרא את שמו ישראל ויאמר לא אלוהים אני אל שדי פרה ורבה גוי וקהל גויים יהיה ממכה ומלאכים
מחלסך יסעו. ואת הארץ אשר נתתי לאברהם ולשחק לך אתננה, ולזרעך אחריך אתן את הארץ. ויעל מעליו אלוהים במקום אשר דיבר איתו, ויסב יעקב מסבה במקום אשר דיבר איתו מסבת אבן, ויסך עליה נסך, ויסוק עליה שמן. ויקרא יעקב את שם המקום אשר דיבר איתו שם אלוהים בית אל. ויסעו מבית אל, והיא עוד כברת הארץ לבוא אפרתה. ותרד רחל ותקש בלדתה, ויהי בהקשותה בלדתה, ותאמר לה המיילדת, אל תראי כי גם זה לך בן. ויהי בשאת נפשה כי מתה, ותקרא שמו בן אוני, ואביו קרא לו בנימין. ותמות רחל ותיקבר בדרך אפרתה היא בית לחם. ויסב יעקב מסבה על קבורתה, היא מסבת קבורת רחל עד היום. ויסע ישראל ויתהלו מהלאה למגדל עדר. ויהי בשכון ישראל בארץ ההיא, וילך ראובן וישכב את בלהה פילגש אביו, וישמע ישראל. ויהי בשכון ישראל בארץ ההיא, וירך ראובן וישכב את בלהה פילגש אביו, וישמע ישראל. ויהיו בני יעקב 12, בני לאה בכור יעקב ראובן ושמעון ולוי ויהודה, ויששכר וזבולון, בני רחל יוסף ובנימין, ובני בלהה שפחת רחל דן ונפתלי, ובני זלפה שפחת לאה גד ואשר. אלה בני יעקב אשר יולד לו בפדן ארם. ויבוא יעקב אל ישחק אביו, ממרי קריית הארבע היא חברון אשר גר שם אברהם וישחק. ויהיו ימי ישחק 180 שנה. וירבה ישחק וימות, ויאסף אל עמיו זקן ושבע ימים, ויקברו אותו עשיו ובן יעקב בניו. ואלה תולדות עשיו הוא אדום. עשיו לקח את נשיו מבנות כנען, את עדה בת אלון החיתי, ואת אהון נבמה בת ענם בת סמעון החיבי, ואת בסמת בת ישמעאל אחות נביות, ותלד עדה לעשיו את אליפז, ובסמת ילדה את רעואל.
והעוני ומה ילדם, את יאוש ואת יעלם ואת קורח, אלה בני עשיו אשר יולדו לו בארץ כנען. ויקח עשיו את נשיו ואת בניו ואת בנותיו ואת כל נפשת ביתו ואת מקנהו ואת כל בהמתו ואת כל קניינו אשר רכש בארץ כנען. וילך אל ארץ מפני יעקב אחיו, כי היה רכושם רב משבט יחדיו, ולא יחלם ארץ מגוריהם לשאת אותם מפני מקניהם. וישב עשיו בהר שעיר, עשיו הוא אדום, ואלה תולדות עשיו אבי אדום בהר שעיר. אלה שמות בני עשיו: אליפז בן עדה אשת עשיו, רעואל בן בסמת אשת עשיו. והיו בני אליפז תימן אומר, ספו ורעתה מוכנז, ותמנע הייתה פילרש לאליפז בן עשיו, ותלד לאליפז את עמלק. אלה בני עדה אשת עשיו, ואלה בני רעואל נחת וזרח שמה ומיזה. אלה היו בני בסמת אשת עשיו, ואלה היו בני אהוני ומה בת ענם בת סבעון אשת עשיו. ותלד לעשיו את יאוש ואת יעלם ואת קורח. אלה אלופי בני עשיו, בני אליפז בכור עשיו, אלוף תימן, אלוף עומר, אלוף ספו, אלוף כנס, אלוף קורח, אלוף געתם, אלוף עמלק. אלה אלופי אליפז בארץ אדום, אלה בני עדם, ואלה בני רעואל בן עשיו, אלוף נחת, אלוף זרח, אלוף שמה, אלוף מיזה. אלה אלופי רעואל בארץ אדום, אלה בני בסמת אשת עשיו, ואלה בני אהולי ומה אשת עשיו, אלוף יעוש, אלוף יעלם, אלוף קורח. אלה אלופים אהולי ומה בת ענה אשת עשיו, אלה בני עשיו, ואלה אלופיהם הוא אדום. אלה בני שעיר החורי, יושב והארס, לוטן ושובל וסבעון וענה, ודישון ועשר ודישן, אלה אלופי החורי, בני שעיר בארץ אדום. והיו בני לוטן חורי והמם, ואחות לוטן תמנע, ואלה בני שובל, עלבן ומנחת ועבל, שפו ועונם. ואלה בני סמעון ואיה וענה, הוא ענה אשר מסע את הימים
במדבר, בלעותו את החמורים לסבעון אביו, ואל לבני ענה דישון, ואהולי ומה בתענה, ואל לבני דישן, חמדן ואשבן ויתרן וחרן, אל לבני עשר, בלהן וזעבן ועלקן, אל בני דישן, עוס וארן, אל אלופי החורי, אלוף לוטן, אלוף שובל, אלוף סבעון, אלוף ענם, אלוף דישון, אלוף עשר, אלוף דישן, אלה אלופי החורי, לאלופיהם בארץ שעיר, ואלה המלכים אשר מלכו בארץ אדום, לפני מלוך מלך לבני ישראל, וימלוך באדום, בלע בן בעור, ושם עירו דינבה. וימות ברע, וימלוך תחתיו, יובב בן זרח מבוסרם, וימות יובב, וימלוך תחתיו, חושם מארץ התימני, וימות חושם, וימלוך תחתיו, הדד בן בדד, המכת מדיין בשדה מואב, ושם עירו עבית, וימות הדד, וימלוך תחתיו, סמלה ממסרקם, וימות סמלה, וימלוך תחתיו, שאול מרחובות הנהר, וימות שאול, וימלוך תחתיו, בעל חנן בן אחבור, וימות בעל חנן בן אחבור, וימלוך תחתיו הדר, ושם עירו פעו, ושם אשתו מתבל, בת מטרד, בת מזהב. ואלה שמות אלופי עשיו למשפחותם, למקום אותם בשמותם, אלוף תמנע, אלוף עלווה, אלוף יתת, אלוף אהולי ומה, אלוף אלה, אלוף פינון, אלוף כנז, אלוף תימן, אלוף מבשר, אלוף מרדיאל, אלוף עירם, אלה אלוף אדום, למושבותם, בארץ אחוזתם, הוא עשיו, אבי אדום.